בסרטון זה אנחנו נפתור 4 שאלות בנושאים שונים בתורת המימון, תקצוב הון, ריבית אפקטיבית, שפיצר, לוחות הלוואה ותקצוב של מכונה עם פחת ומיסים בהחלטות השקעה. את כל זה נעשה ב4 סרטונים קצרים, נסביר את השאלות ונפתור את התשובות. שאלה ראשונה, נתונים שני פרויקטים, אנחנו צריכים לחשב את ה-Net Present Value של כל פרויקט. אז Net Present Value של הפרויקט הראשון, השקעה בזמן 0 מינוס 56 אלף שקלים, ואנחנו מקבלים בכל אחת מהשנים 15 אלף שקלים. נאבן את זה ב-1.08 שנה ראשונה ועוד 15 אלף חלקי 1.08 בחזקת 2 לשנה השנייה, 15 חלקי 1.08 בחזקת 3 ועוד 15,000 חלקי 1.08 בחזקת 4 ועוד 15,000 חלקי 1.08 בחזקת 5. אם אנחנו נעשה את כל התוצאות האלה במחשב, נקבל שהערך, ה-Net Present Value של כל הפרויקט הזה מסתכם בסך של 3,890.65. זה גדול מ-0, לכן נקבל פרויקט. אנחנו נקבל את הפרויקט הזה. מאחר והפרויקטים אינם מוציאים זה את זה, כלומר אנחנו יכולים להשקיע בכל הפרויקטים, אז נבדוק גם את הפרויקט השני. אם הפרויקט השני, ה-Net Present Value שלו יהיה חיובי, נקבל גם אותו. אז אנחנו נעשה בדיקה של הפרויקט השני. Net Present Value של הפרויקט השני, אנחנו משקיעים היום 32, אז מינוס 32,000, ומקבלים בכל אחת מחמש השנים הבאות 9,500, נאבן את זה ב-1.08 בחזקת 1, ועוד 9,500, 1.08 בחזקת 2, ועוד 9,500 חלקי 1.08 בחזקת 3, ועוד 9,500 חלקי 1.08 בחזקת 4, ועוד 9,500 חלקי 1.08 בחזקת 5. התוצאה של כל המשוואה הזו זה 5,930.74, גם פרויקט זה חיובי, לכן נקבל פרויקט. כלומר, אנחנו נקבל גם את הפרויקט הראשון, גם את הפרויקט השני, לכן התשובה הנכונה היא ד'. על פי נתוני השאלה, בזמן 0 אנחנו מקבלים הלוואה של 20,000 שקלים, זה בזמן 0. יש לנו עלות הלוואה של עמלה שמשולמת מראש בסך של 500 שקלים, כך שבסך הכל הנטו שאנו מקבלים זה 19,500. בתום שנה אנחנו מחזירים את ההלוואה 20,000 שקלים, ומוסיפים לזה 15% ריבית. 0.15 כפול 20,000 ש"ח זו הריבית, זה יוצא 3,000 שקלים, וזה אנחנו מחזירים בתום שנה. כך שבסך הכל אנחנו מחזירים 23,000 שקלים. עכשיו אנחנו יודעים כמה קיבלנו נטו, 19,500, כמה אנחנו מחזירים 23,000 שקלים, אנחנו יכולים לחשב את ה ריבית הנובעת מכך. אז 23,000 שקלים חלקי 19,500 פחות 1 כפול 100 ייתן לנו את הריבית באחוזים, וזה יוצא 17.94%, כלומר זו הריבית האפקטיבית, וזה מתאים לתשובה ד' בשאלה.
פה אנחנו צריכים לחשב החזר חודשי, החזר שנתי קבוע, מה שנקרא לוח שפיצר, לוח שפיצר של הלוואה על סך 100,000 ש"ח לתקופה של 5 שנים בריבית שנתית של 7%, ואנחנו מחפשים את הפיימנט, את ההחזר השנתי קבוע. החזר שנתי קבוע. כדי למצוא את ההחזר השנתי הקבוע נצטרך להשתמש בנוסחה של ה-present value. present value שווה ל-payment חלקי R, כל זה כפול 1 מינוס 1 חלקי 1 פלוס R בחזקת N. נציב את הנתונים, אז יש לנו payment, present value שווה ל-100,000 שקלים. הפיימנט זה הנעלם שלנו. שער הריבית זה 0.07. 7% תרגמנו את זה לשבר עשרוני. 1.07 בחזקת 5. אז אם אנחנו נציב את כל הערכים האלה במחשב, נקבל שפיימנט שווה בדיוק ל-24,389. זהו ההחזר השנתי הקבוע של הלוואה של 100,000 שקלים לחמש שנים בריבית של 7% לשנה. נתונה לנו מכונה שעלותה היא 800,000 שקלים. המכונה תעבוד במשך 4 שנים, החגרת יהיה שווה ל-0, ואני רוצה למצוא את הפחת השנתי. אז 800,000 פחות 0 חלקי מספר השנים נותן לי את הפחת, וזה יוצא 200,000 שקלים. אז הפחת השנתי הוא 200,000 שקלים, זה פחת. עכשיו אני רוצה למצוא את תזרים המזומני בכל שנה. נתון לי שבשנה 0 ההשקעה שלי היא 800,000 שקלים, אבל בשנה ראשונה עד שנה 4 המכונה תקבל הכנסות של 600,000 בכל שנה, ההוצאות התפעוליות 150, מה שזה אומר שהרווח התפעולי שלי הוא 450,000 שקלים. מתוך זה אני מוריד את הוצאות הפחת, כי לצורך מס מורידים את הוצאות הפחת. אז הוצאות הפחת הם 200,000 שקל כפי שחישבנו. יוצא שהרווח לפני מס יוצא 250,000 שקלים. אם אנחנו נוריד מס בשיעור של 25%, מס 25%, אז על 250,000 שקלים, מס של 25% זה 62,500. זה המס, אז הרווח, רווח נקי בכל שנה יוצא 187,500. אז זה הרווח הנקי בכל שנה. עכשיו, יש לנו רווח נקי ואנחנו צריכים לעשות התאמה של הרווח הנקי לתזרים המזומנים. אז אנחנו יודעים שקש פלואו, תזרים מזומנים, שווה לרווח הנקי ועוד הפחת. אנחנו מוסיפים לרווח הנקי את הפחת. אז מה יוצא תזרים המזומני בכל שנה מ-1 עד 4? הרווח הנקי מצאנו שהוא 187,500, 187,500, נוסיף לזה את הפחת 200,000 שקלים שחישבנו, יוצא שבסך הכל 500. זה תזרים המזומנים הנקי בכל שנה. את התזרים הזה עכשיו נצטרך להבין לפי ולמצוא את ה-net present value. אז יש לנו את הנתונים הבאים: בזמן 0. ההשקעה שלנו היא 800,000, ובשנים 1 עד 4 אנחנו מקבלים בכל שנה
387,500. נחשב את ה-Net Present Value של הערכים האלה, אז Net Present Value שווה למינוס 800,000 ועוד 387,500. שער היוון הוא 10%, אז נחלק את זה ב-1.1 בחזקת 1 ועוד 387,500 חלקי 1.1 בחזקת 2 ועוד 387,500 חלקי 1.1 בחזקת 3 ועוד 387,500 חלקי 1.1 בחזקת 4. נחבר את כל המספרים האלה ונקבל שהתוצאה היא 423,000 שקלים, וזה מתאים לתשובה לסעיף א' בשאלה 8. זו התשובה הנכונה, 423,000 שקלים.